היום נלחמים בנו במדינה הזו, נלחמים בנו. אתמול הייתה איזה אחד פעילת כחול לבן. אלה כחול לבן והלב שלהם שחור אדום. אה? איך היא נלחמה אתמול בדוכן תפילין שעמד לפני הכניסה, ראיתם את זה? איך היא עמדה? איך היא אמרה? הדוכן הזה יזוז מכאן. ובעלה אומר לה, עזבי, זה לא שווה. תזיזו את הדוכן הזה מכאן, אני לא מוכנה לעבור על סדר היום. מי שמה שמו דוכן למחירת סמים? אם היה שם דוכן למחירת אלכוהול וסמים, היא הייתה שותקת. אם היא הייתה נוסעת באיזה מקום והייתה תמונה לא צנועה של איזה מפרסמת, איזה פריצות עוברת בדרך, איזה סרטונים הילדים רואים שעושים אותם סוטים מגיל קטן בחיים. כל מה שהולך היום בחוץ זה טירוף. כל מה שיש בחוץ זה טירוף. כל מה שהולך בחוץ זה שיגעון. כל מה שיש בחוץ זה טירוף אחד גדול. סדום ועמורה. ועד שיש לך בכניסה לבחירות זוג תפילין קדושות, את נלחמת להזיז אותם. מי הם בכלל? אנחנו נניח תפילין יום יום, נניח לכולם, כי אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב, גאים בתורה, גאים במצוות. מי הם בכלל כחול לבן? משפט אחד רצום לא תם להגיד. הוא בא להגיד פסוק מהתורה, יוצא לו פסוק מהקוראן. תילחמו על הדעת שלכם. כולכם כאן בזכות בעל תשובה, מרדכי היהודי שהיה לו זוג פאות, ולא השתחווה לבני גנץ ויאיר לפיד. הוא לא השתחווה לאמן ואחשוורוש. הוא אמר, אני משתחווה רק למי שאמר, והיה עולם. רק לא. ובסוף, בזכות מי אתם כאן? בזכות אדם אחד שהחזיר עם שלם בתשובה, קראו לו מרדכי היהודי. אם אין אותו, אם אין את התשובה שלו, אין אותנו. מי זה מרדכי היהודי? זה מניח לעצמו תפילין ולכולם מניח. זה יהודי. במה אתם מתביישים? ממי אתם מסתתרים? תהיו גאים שאתם יהודים, שומרים תורה, מקיימים מצוות וחולים על מעשים טובים. תהיו גאים.